יש לחבוש בנחת את המסכה. זאת ההזקה, אתה חובש אותה בנחת, שים לב. ולא לשכוח להוציא את הפקק. חשוב מאוד לזכור שבשום פנים ואופן לא מזריקים אטרופין. כאשר נשמעת צפירת ההרגעה, חשוב לחבק את הילד. אמא! אמא! ולשיר שירים שהוא אוהב. ים המוות, סליחה. כשנמות, ביום של הפצצה, איפה הטרופין שלי? איפה הטרופין? ולא להזריק אטרופין. בכל מקרה של היסטריה, אפשר פשוט להסיר את המסכה ולהרטיב את הפנים במעט מים. מים? מים? מים, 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 מים.